פרק מ"ו. ויישא ישראל וכל אשר לו, ויבוא באר השבע, ויזבח זבחים לאלוהי אביו יצחק. ויאמר אלוהים לישראל במראות הלילה, ויאמר יעקב יעקב, ויאמר הנני, ויאמר אנוכי האל אלוהי אביך, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם. אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אעלך גם עלו, ויוסף ישית ידו על עיניך. ויקום יעקב מבאר שבע, ויישאו בני ישראל את יעקב אביהם, ואת טפם ואת נשיהם בעגלות, אשר שלח פרעו לשאת אותו. ויקחו את מקניהם ואת רכושם אשר רכשו בארץ כנען, ויבואו מצרימה יעקב וכל זרעו איתו, בניו ובני בניו איתו, בנותיו ובנות בניו וכל זרעו הביא איתו מצרימה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, יעקב ובניו, בכור יעקב ראובן, ובני ראובן חנוך ופלו וחצרון וכרמי, ובני שמעון ימואל וימין ואוהד ויכין וצוחר ושאול בן הכנענית, ובני לוי גרשון קהת ומררי, ובני יהודה ער ואונן ושלה ופרץ וזרח, וימות ער ואונן בארץ כנען, ויהיו בני פרץ חצרון וחמול, ובני יששכר תולע ופובה ויוב ושמרון, ובני זבולון סרד ואלון ויחלאל. אלה בני לאה אשר ילדה ליעקב בפדן ארם, ואת דינה ביתו. כל נפש בניו ובנותיו 33. ובני גד צפיון וחגי שוני ועצבון, ערי וארודי ואראלי, ובני אשר ימנע וישבה וישבי, ובריעה ושרח אחותם, ובני וריעה חבר ומלכיאל. אלה בני זלפה אשר נתן לבן ללאה ביתו, ותלת את אלה ליעקב 16 נפש. בני רחל אשת יעקב, יוסף ובנימין. ויוולד ליוסף בארץ מצרים, אשר ילדה לו אסנת, בת פוטיפרה כהן און, את מנשה ואת אפרים. ובני בנימין בלע ובכר ואשבל, גרה ונעמן, אחי וראש, מופים וחופים וארד. אלה בני רחל אשר יולד ליעקב, כל נפש 14, ובני דן חושים, ובני נפתלי יחצאל וגוני ויצר ושילם. אלה בני וילה אשר נתן לבן לרחל ביתו, ותלד את אלה ליעקב, כל נפש 7. כל הנפש הבאה ליעקב מצרימה, יוצאי ירחו, מלבד נשי בני יעקב, כל נפש 66. ובני יוסף אשר יולד לו ומצרים, נפש שניים. כל הנפש לבית יעקב הבאה מצרימה, 70. ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף, להורות לפניו גושנה, ויבואו ארצה גושן. ויאסור יוסף מרכבתו, ויעל לקראת ישראל אביו גושנה, וירא אליו, ויפול על צוואריו, ויבק על צוואריו עוד. ויאמר ישראל אל יוסף, אמותה הפעם, אחרי ראותי את פניך, כי עודך חי. ויאמר יוסף אל אחיו ואל בית אביו, אעלה ואגידה לפרעה, ואומרה אליו, אחי ובית אבי אשר בארץ כנען באו אלי,
והאנשים רועי צאן, כי אנשי מקנה היו. וצונם ובקרם וכל אשר להם הביאו, והיה כי יקרא לכם פרעו ואמר, מה מעשיכם? ואמרתם, אנשי מקנה היו עבדיך מן נעורנו, ועד עתה גם אנחנו גם אבותינו בעבור תשבו בארץ גושן, כי תועבת מצרים כל רועי צאן.